מפיק מרגליות, שם יאריך ימה בתור ובשנותיו הנעימים, יזכה להגדיל תורה ולהאדירה מתוך נחת ושמחה. נגיד אמן, נגיד אמן. אמן, אמן. רבי ישראל שלנו. ובכן רבותיי, נפתח בדברי הזרע שמשון, כדרכנו בקודש. רבי אמנון שלנו, גם פה הצדיק, ידוע שבפרשה שלנו אנחנו לומדים את עניין קבלת התורה. פעמיים בתורה מופיע לנו קבלת התורה, כן אילן, פרשת יתרו ופרשת ואתחנן. ולכן בא אומר הזרע שמשון פה את העניין, מביא את הפסוק במשלי, שלמה המלך אומר, כי נר מצווה ותורה אור ודרך חיים תוכחות מוסר. אומר, מה העניין בזה? צריך להבין, אומר הרב, מדוע המשיל את התורה לנר, את המצווה לנר ואת התורה לאור. מביא הרב את הגמרא הידועה ממסכת סוטה דף כף א'. הגמרא אומרת במסכת סוטה דף כף א', עבירה מחבה מצווה ואין עבירה מחבה תורה. אדם שעובר עבירה, שנייה, אדם שעובר עבירה אין לו עוד הזכות של המצוות שעשה. לכן המשיל הפסוק את המצווה לנר. גם הנר הוא לא דולק לעולם, מגיע הזמן הוא מתחבא, או על ידי הרוח. כך גם שכר המצוות נכבה על ידי העבירות. כל זה אומר רבנו יונה, ידייק מור. אומר רבנו יונה, וכבר צריך להוציא את רבנו יונה מהנפתלין, אומר רבנו יונה בשערי תשובה שער א', עיקר תדווה עבוד מ' א', כל זה בשלא עשה תשובה, אבל כשעשה תשובה חוזר ונדלק. הרי למה הדבר דומה? למנורה, חיבטת אותה, אבל הרמת, עשית במתק, פיק, נדלק בחזרה. אותו דבר התשובה, זה הוזזה במתק, אתה מחזיר את המצווה למקומה. כל מה שאומרת הגמרא, אומר רבנו יונה, שעבירה מחווה מצווה זה בלי תורה. אבל כשהאדם עושה תשובה, ואם הוא עושה תשובה מאהבה בכלל, הוא הופך את העבירה לזכות, הוא הופך את הכזית, הזיר, אומר החתם סופר, לכזית אכילת מצה. שזה הזדונות נעברות לו לזכויות. אבל בתורה אין בכוח העבירה לתהות את זכות התורה. לכן התורה נמשלה לאור. איזה אור? אור השמש. אתה יכול לחבות את השמש? השמש זה לא נר. לכן התורה היא עומדת לעד. כמו שאמר רבי אפרים, רבנו הארי אומר, שיש עוד דבר שהעבירה לא מחבה אותו, זה צדקה. אין עבירה מחבה צדקה. אומר, וזהו מה שאמר שלמה המלך בפרק י' ג', נר רשעים ידעך. אומר, מה זה הנר של הרשעים? נר זה המצווה. ידעך על ידי העבירות שהם עשו. ממשיך הרב ואומר, עוד הסבר. בפשטות, בלי תשובה, המצווה נמחקת. זה פשטות הגמרא. עבירה מחבה מצווה. נגמר. מה זה בעולם הזה? בעולם הזה לא מקבלים שכר על המצווה. שכר המצווה בעיה על מלאכה. טוב, יביא לנו כבודו מקור למה שאומר, זה חידוש גדול. טוב, יהודה, חומש, הלאה. בסדר? אבל ברגע שהאדם עושה מצוות והוא עושה עבירות, אז זה כמו שהוא מדליק נר ושופך עליו מים. זה בדיוק, זה מה שאומר הרב. טוב, ודאי שיש תשובה, זה מה שאמרתי. רבן יונה אומר שאם אדם עושה תשובה, חוזרות המצוות ונדלקות בחזרה. בסדר? אבל אז להגיד שהעבירה לא... אז למה הגמרא לא אומרת את זה? טוב, לא נאריך בזה עכשיו, זה דברי הרב, זה חידוש גדול מה שכבודו אומר, לנו לבדוק את זה בלי נדר. מה? מה הפירוש דברי הגמרא, עבירה מחבה מצווה? פשט דברי הגמרא. העבירה חיפתה את המצווה, אין מצווה, נגמר, מה? נגיד כל מיני פירושים ופשטים, הכל טוב, מחילה, מה? לא, לא אמרתי שזה המצאה, אני אשמח שתביא לי מקור. ברבנו יונה רואים שהוא לא הבין ככה. למה רבנו יונה אומר שצריך תשובה? רואים מרבנו יונה שבלי תשובה הלך כפות, איך שאומרים. טוב. לא, הוא אומר להפך. הוא אומר שהוא לא יקבל בעולם הזה ובעולם הבא הוא יקבל. זה חידוש. אז לכן אני אומר לו, זה חידוש. הלאה, עוד אומר הרב, המשיל המצווה בנר לפי שהנר אינו נדלק בלילה בכל ההדרים והמקומות. בדרך כלל אדם נורמלי הוא מדליק חשמל איפה שהוא צריך. איפה שהוא לא צריך להדליק חשמל, לא.
זה גם על פי התורה אסור, זה בל תשחית. היום כבר נהיה מתירנות. הילדים מדליקים את החשמלי ואת הזה. גם לא צריך להקפיד עליהם. אדם לא יהיה תמה, אבו כמונה, ילך לכבד את הילדים שלו באמצע שהוא מתרחץ, הוא יכבל לו את האור, את הבוילר. לא צריך להיות אדם קפדן. אבל מה? הם מעצמם צריכים להבין שצריך אדם לחוס על ממונו. לכן, אם אתה לא צריך תנר, אתה לא מדליק אותו. אומר לכן, גם המצוות, זה לא חובה שמוטלת על כל אדם בשווה, בכל עת, בכל זמן, בכל מקום. אומר למשל, מצוות המילה, אדם היה בברית המילה ביום השמיני. אחרים לא חייבים. אם האב לא מל את בנו, אומרת הגמרא, אז אחרים חייבים למול את בנו. אבל אם הוא מל את בנו, לא חייבים. אותו דבר מצוות פדיון הבן. אדם היה מצוות פדיון בנו. מי שיש לו בית דירה, חייב לעשות לו מעקה. אנשים אחרים בעיקרון לא חייבים במצוות הללו. או הכהנים, יש להם ריבוי מצוות, כגון להתאמות למתים, לא לישא אישה גרושה, או מצוות הליצה ביבום, זה לא כל אדם מצווה בה. וכל כמו מצוות התלויות בארץ, תרומות ומעשרות, שמיטה, שהן נוהגות רק בארץ ישראל. אז זה דומה לנר. זה לא שייך בכל מקום, בכל אדם, בכל איש, זה דומה לנר. אומר אבל האור שזה השמש, השמש מאירה לכל העולם בשווה. אין שמש של מיאמי ושמש של, אני יודע, אפריקה. כל השמש דומה בכל מקום. אומר ככה בתורה, התורה מוטלת על אדם, על כל חובת לימוד התורה מוטלת על כל אחד ואחד מישראל. כל אחד אדם שידו מגעת. אומר הרב הזרע שמשון, אם במקרא, אם במשנה או בגמרא. יש אדם אומר, אני לא יכול ללמוד גמרא. טוב, תנ"ך אתה יודע ללמוד? מה תנ"ך? אין יעקב אתה יודע ללמוד? תלמד, אין יעקב. אז לכן אומר, המצווה נמשלה לנר. הנר יכול להיות שהוא לא בכל מקום. איפה שאין צורך באור, לא מדליקים נר. אבל התורה היא שייכת לכל. לכן המגלה עמוקות אומר, ישראל בראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. אין אדם שיאמר, אין לי שייכות לתורה, אין לי קשר לתורה, התורה ניתנה לרבנים. לא, התורה ניתנה לכל אחד ואחד ברמה שלו, במה שהוא יכול להבין. יש אנשים שיכולים לקרוא זוהר. בסדר, מעלתם גדולה. אבל כל אדם צריך להשתדל במה שהוא יכול בתורה. אומר הרב, אופן נוסף. אומר, בנר מצינו שהנר, אף על פי שהוא מאיר לאדם אחד אותו נר, מאיר גם למאה. כמו שאומרת הגמרא, נר לאחד נר למאה. גמרא בשבת קכ"ב עמוד ב' אומרת, נר לאחד נר למאה. גמרא שם מדברת על גוי שהדליק, אם מותר ליהנות מזה. אבל מישהו קרוב יותר לנר, מי אומר את זה? רשי והמאירי, רשי במסכת סוטה? אז תבין לנו מסכת סוטה אם אתה יכול בלי נדר, אם אפשר. אז אומר, ביקשתי גם חומש, הוא הביא פה? שכח, הלאה. אומר, מי שמצוי קרוב יותר לנר, הוא נהנה ממנו יותר. אומר, אדם שמכוון כוונה גדולה במצווה, אז המצווה מאירה לו יותר, כמו נר, שמי שיש לו במצווה כוונה יתרה, אז אומר יותר, יותר מאירה לו. ועושה, אומר הרב, תיקונים וייחודים בעולמות העליונים יותר משאר אנשים שהם עושים את המצווה מכוונה יתרה. עכשיו, תשימו לב, אומר הזרע שמשון, עוד הערה נפלאה. אומר, שים לב, שהתורה ממשילה. תביא רגע. רק נראה את הרש"י מחילה, ואז נחזור להערת הזרע שמשון. זה גמרא סוטה כף א', מאירי אין לנו פה, אבל רש"י יש לנו פה. הדעת התורה. עבירה מחבה שכר מצווה. מה זה שכר מצווה? אז מה, יישאר לו מצווה בלי שכר? מה היא נפקא מינה? או, זה פלא. מה מדייקים מרש"י? מה... רש"י אומר, עבירה מחבה, שכר מצווה. שכר מצווה של העולם הבא. ודאי, זה מה שאני מבין גם. יש לו שכר בעולם הזה. בעולם הזה השם משלם לה... רש"י התכוון. אז זה הגמרא אומרת לפני כן. זה תורה, הגו למגנה ועצו למצה, מחילה, זה כבר עוד עניין בהמשך. מה אומר המאירי? מה אומר? תקרא לשון המאירי. טוב, יש לנו מאזינים שזה מוציא אותם מהריכוז. אז
נדבר על זה אחר כך. נמשיך עכשיו להערת הזרע שמשון. אומר הזרע שמשון, שימו לב, בנר מצווה, קודם כל אמר תנר, הקדים תנר לתיבת המצווה. בתורה לא אומר ואור תורה. לכאורה, אם אתה מתחיל נר, נמשל למצווה. אז תגיד, ואור תורה, למה ותורה אור? אומר הזרע שמשון, יסוד גדול בעבודת השם. במצוות, מצוות צריכות כוונה. מרן כתב בסימן סמך סעיף ד' שההלכה מצוות צריכות כוונה. אדם שעושה מצוות בלי כוונה, זה בעיה גדולה. זה לא פרח הלילה, אומר הזוהר הקדוש. לכן אדם צריך להגיד לשם יהוד לפני המצווה, הרי אני בא לחיים מצווה ציצית, כדי לזכור מצוות לא לעשותיו. תפילין, לשעבד המוח והלב, מצה, סוכה, זכר יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא שיבנו בענני כבוד, הוציא אותנו ממצרים וכו'. צריך כוונה במצווה. אבל, מה? ודאי. מצוות צריכות כוונה, זה לכל הדורות, מה זה? בסדר? יש חיי אדם שאומר, המשנה ברורה עובדת מסוימת סמך, שאם אדם לא עשה כוונה, יש לו מה לסמוך שהוא עושה, למה הוא עושה מצווה? סתם הוא עושה לגב. אבל ודאי שמצווה עם כוונה היא עולה למעלה. אומר, אבל בתורה אומר הזרע שמשון, זה לא ככה. יבוא אדם ויגיד, התורה לא מהירה לי, אולי אני לא אלמד תורה, אין לי כוונה עכשיו מיוחדת לתורה, אולי לא אלמד תורה. אומר, לא. תלמד תורה אפילו שאתה לא מבין. לא רק זה. הגמרא אומרת בשמת סמך ג' ליגרוס איניש ואדר ליסבר. אדם ילמד, לפעמים אדם לא מבין את הגמרא. אומר תגרוס ותגרוס ותגרוס, ואף על גב דלא ידע מה היא כאמר, אומרת הגמרא. הוא לא יודע. אומר אבל, ברגע שהוא ילמד, הקדוש ברוך הוא יפתח לו את האור העצום של הבנת התורה. אבל ברגע שאדם מתייאש ופותח את ידיי ואומר, הנה, קראתי פעם אחת הגמרא, לא הבנתי, קם הולך בחוץ. אומר, זה לא הולך ככה. לכן במצווה הקדים הפסוק, הקדים שלמה המלך, כי נר מצווה. קודם כל תקדים את הכוונה, שזה הנר, זה האור של המצווה, ואחרי זה תעשה את המצווה. אבל בתורה אל תחכה לאור. קודם כל תלמד את התורה, אחרי זה יבוא אליך האור. צריך שיתעצם בהבנת הלימוד, ויהיה שואל מעזרו מקודש. כמו שאומר רש"י, שאדם שלא מבין, רש"י בעבודה זרה דף ח' עמוד א' למעלה, שאדם שלא מבין יעריך בהונן הדעת, והשם יאיר עיניו ותורתו. ומשום אחי כתוב שלמה המלך ותורה האור, שאחרי קריאת ולימוד התורה יבוא לו האור, והוא אור ממש, ולא נר בלבד, זה לא כמו נר שאדם... לכן דוד המלך אומר, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. היינו, אחרי שאני לומד את התורה, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יגלה לי את נפלאות התורה. ובכן, נעבור לפרשה שלנו, פרשת ויתחנן. כתוב משה רבנו, בא בטענה, אומר המדרש לפני הקדוש ברוך הוא. ואמר לקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, איך אתה אומר לי שאני לא אעבור את הירדן הזה? הרי אתה עושה את רותך פלסטר. דכתי ביומו תיתן שכרו, לא תאים פעולת שכיר איתך עד בוקר. שואל הגאון רבי יוסף שאול נתנזון בספרו על התורה, בעל שואל ומשיב, איך משמע מדברי הפסוק שזו הייתה טענתו של משה רבנו? אלא מביא הגר ביוסף שלום נוטנז לבאר את הדברים על פי קושייה נודעת, שאמרנו אותה פה כמה פעמים. הגמרא אומרת מסרת קידושין, בדף למתת, שכר מצווה, בעי עלמא לקה. שואלים כל המפרשים, איך זה יכול להיות שבעולם הזה אין שכר מצווה, והרי יש דין שלא תליל פעולת שכיר איתך עד בוקר, ביומו תיתן שכרו, והירושלמי אומר במסכת ראש השנה, שהקדוש ברוך הוא מקיים כל מצוותיה של תורה, אז אם כן, איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אומר, שכר מצווה בעי עלמא לקה? מתרצים המפרשים, נפסק בשולחן ערוך, שעליו הזה שלא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר, זה עובר הסוחר רק אם הוא בעצמו שכר את הפועלים. אבל אם הוא שכר פועלים על ידי שליח, הוא לא עובר בבלטלין. לא המשלח ולא השליח. המשלח למה? שלא שכרם. והשליח למה? כי לא עשו את הפעולה עבורו. לפי זה אומר רבנו אחידה, ועוד מעריכים בזה המפרשים, משה רבנו נתן לנו את התורה, והוא היה שליח. קיבלנו ממנו את התורה, הוא היה שליח להגיד לנו את התורה. ממילא, כיוון שקיבלנו את התורה על ידי שליח, אין פה לאו דלא תנין פעולת שכיר איתך עד בוקר. אומר השואל ומשיב, כל זה יבוא טוב לכפי מי? כלפי עם ישראל. אבל משה רבנו קיבל את התורה על ידי שליח? לא, הוא בעצמו שמע את התורה מפי מי? מפי הקדוש ברוך הוא, בכבודו בעצמו. אז משה רבנו יכול לטעון, רק הוא יכול לטעון את הטענה הזו כלפי קושי בריחו. מילא עם ישראל קיבלו את התורה על ידי שליח, אז עליהם לא נאמר.
אבל אני בעצמי קיבלתי את התורה ישירות מהקדוש ברוך הוא. אז איך אתה אומר אליי לא תעבור את הירדן הזה? אז הוא אומר, זה מה שכתוב, ואתחנן את השם מעת ההיא למור, בעת ההיא זה בנתינת התורה. למור, אני העברתי את התורה ממני לעמך ישראל. אז אם כן, העבר ענה והראה את הארץ הטובה הזאת. כלפיי לא שייך את העניין, לא, אי אפשר לומר, לא תניף פעולה שכיר איתך עד בוקר. רבותיי, ונאמר פה בסייעתא דשמיא, שלושה שיטות באחרונים. תראו מה זה התורה שלנו, כמה היא ארוכה וכמה היא יפה. הנחמדים מזהב ומפז רב. הפני יהושע... כן, מה כתוב? יפה, יפה, יפה. אז בואו נראה, בואו לאט לאט נראה. הפני יהושע בברכות לב. אומר כתוב, ויתהנן השם בעת ההיא, אומר אשי, לאחר שכבשתי את ארץ סיחון ועוג. אז משה רבנו חשב שהותר לו להיכנס לארץ ישראל. מלחמת עוג, כתוב בגמרא, שהיא התקיימה ביום שקלו בו מתי מדבר. מתי קלו מתי מדבר? עכשיו אנחנו בט"ו באב. ט"ו באב, אז אם כן, בט"ו באב התברר לו שהם פסקו מלמות. ואז הוא התחיל להתפלל בט"ו באב, אומר הפני יהושע. עכשיו, אומר הפני יהושע, אם תחשב, מט"ו באב עד זין באדר, יום פטירתו של משה רבנו, תעשה שלוש תפילות ביום, חוץ משבתות וימים טובים, שבהם אסורים תחנונים, יעלה לך למניין תקטו תפילות. שיטת הפני יהושע, שהוא יתפלל מט"ו באב עד זין באדר, לא כולל שבתות וימים טובים. אבל הגאון מאוסטרובצה, ידוע שהגאון מאוסטרובצה היה גאון מתמטי, הוא היה גאון עצום, אבל גאון במתמטיקה. כתוב בזוהר הקדוש, רבותיי, מתקרבים ימי התשובה, אב אלול בא. כתוב בזוהר הקדוש, וכך כותב הבן ישי מסרת סוכה, שגמר החיתום האחרון זה בתפילת מוסף של שמיני עצרת, של שמחת תורה. עד אז אדם יכול לשנות את החתימה שנעשתה בשמיים. ליל החיתום, אבל זה לא החיתום האחרון. המקובלים אומרים שעד כתר דה מוסף, או עד מוסף, זה הזמן הזה. עכשיו, אומר משה רבנו, היה בשנת ה-40. בראש השנה של שנת ה-40, מראש השנה עד בוקר שמיני עצרת, יש, תקחו 21 כפול 24, יצאו לכם 504. עוד 12 שעות של ליל שמיני עצרת, כמה זה? 516. אז משה רבנו התפלל כל אותן שעות, שעה לתפילה. לפני גמר החיתום, אם הוא היה מאריך בתפילה, עד שעת החיתום כבר היה קשה לקדוש ברוך הוא לדחות את התפילה שלו. לפני גמר החיתום, בשעה ה-515, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה. אז לפי האוסטרובצה, רבי חייל מאיר מאוסטרובצה, התפילה הייתה מראש השנה עד יום שמחת תורה בבוקר, שעה לפני הסיום של החיתום הסופי. זו השיטה של האוסטרובצה. החתם סופר אומר שיטה אחרת. אומר החתם סופר, כתוב שברש"י זה אחד משלושה מקומות שאמר משה לפני המקום, איני מניחך אשר תדיעני אם תעשה שאלתי אם לאו. אומר החתם סופר, מחמת איזה מאורע נגזר על משה שלא ייכנס לארץ ישראל? שזה היה לאחר פטירת מרים. ביוד בניסן נפטרה מרים. מסתבר שמפני כבודה של מרים, אומר החתם סופר, לא פסק נביאת הבאר מיד הפטירתה, אלא חיכו לה שבעה ימים. תעשה מזי ניסן עוד שבעה ימים, י"ז ניסן. באותו היום, בי"ז ניסן, ניקה משה את הסלע, ונגזר עליו שלא ייכנס לארץ. מאותו היום, אומר החתם סופר, התפלל משה רבנו על ביטול הגזרה שלושה פעמים, שחרית, מנחה, ערבית. נמצא, אומר החתם סופר, שאת התפילה תקי"ד נעשתה במנחה של יום הכיפורים. עכשיו, באותו יום הוא עמד ותיקן תפילה נוספת, תפילת נעילה. הוא רצה, לא רצה שיעבור עליו יום הכיפורים בשביל להתבטל הגזרה, כי הגמרא אומרת בראש השנה י"ז, שגזרה שנגזרה על היחיד ביום הכיפורים, שוב אינה מתבטלת. וזו הייתה התפילה תקי"ט. אומר לה, ולכן כתוב בעת ההיא, הוא ביקש לדעת האם נתקבלה תפילתו, מכיוון שהוא ידע שעכשיו זה עת רצון גדול בשמיים, תפילת הנעילה זה עת רצון גדול בשמיים. אז החתם סופר מחדש פה
שכבר מזמן משה רבנו היה תפילת נעינה. נמצא לפי החתם סופר, זמן תפילתו של משה רבנו היה מי"ז בניסן עד יום הכיפורים. נסכם, לפי הפני יהושע, מט"ו באב עד זין באדר. לפי רבי יחיאל מאיר מאוסטרובצה, מראש השנה עד שמיני עצרת בבוקר, ולפי החתם סופר, מיום י"ז בניסן ועד יום הכיפורים. זה שלושה שיטות. יש 70 פנים לתורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדבריו. דוד המלך מביא בתהילים תפילה למשה איש האלוקים, מעון אתה היית לנו בדור ודור. הרי זה כתוב שמה, כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול, כי עבור והשמורה בלילה. שואל הגאון רבי יהודה אסד, מה הקשר בתפילה למשה להגיד כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול והשמורה בלילה? מה קישור הדברים? אומר רבי יהודה אסד, פשט אף לבפלה. אומר משה רבנו התפלל שהקדוש ברוך הוא יתיר לו את הנדר שהוא נדר שלא להכניס אותו לארץ ישראל כמו בעל שמפר את נדרי אשתו. אבל קיימנן בפרשת מטות ומסכת נדרים, שמתי הבעל יכול להפר את נדרי אשתו? ביום שומעו. אם עבר היום והבעל לא הפר לה את נדרה, לא יכול להפר את נדרה. ככה כתוב ביום שומעו. אז אומר, עכשיו, הבקשה של משה רבנו הייתה שהקדוש ברוך הוא יפר לו את הנדר. לכאורה עבר יום שומעו, אבל קיימנן יומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנה. אומר, זה מה שמשה רבנו אומר. תפילה למשה. משה רבנו בא מתפלל, אומר הקדוש ברוך הוא, תכניס אותי לארץ ישראל. אז היה קשה לדוד המלך. איך משה רבנו מתפלל הקדוש ברוך הוא, תכניס אותי לארץ ישראל? הרי כבר עבר יום שומעו. אומר, אחרי זה אומר, איש האלוקים. איש האלוקים זה בעל דמטרוניתא. אומר, כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול. מי אם תאמר ביום שומעו? לא, אומר המהר"י אסד. אתה הקדוש ברוך הוא 1,000 שנים זה כיום אחד, אז מילא זה נחשב ביום שומעו, אז תפר לי את הנדר. ובכן, אי אפשר שלא לומר את דברי האוהיים הקדוש פרשתנו, שאומר 4 יסודות בעניין התפילה. אומר האוהיים הקדוש, שהאדם שבא להתפלל, יש הרבה תנאים לתפילה, נצרכים לו 4 תנאים נחוצים שתתקבל תפילתו. א', שיתפלל מתוך שברון לב, כעני הדופק על פתח. כמו שאומר הפסוק במשלי, תחנוני מדבר רש. ולהלכה זה נפסק באור החיים סימן צדיק ח' סעיף ג', אומר מרן, שצריך להתפלל דרך תחנונים כרש. והמשנה ברורה שמה מביא הרבה פוסקים שאם אדם לא מתפלל דרך תחנונים, הוא לא יוצא ידי חובת תפילה. חמור מאוד. לכן אומר אדם, מתפלל בתחנונים. מה, הקדוש ברוך הוא לא חייב לך כלום. אלא זרע ולישיב, כששאלו אותו מה העניין, אז הוא אמר, להרגיש ממש כמו אני, שמתדפק על פתח שכל כולו תחנונים. זה התנאי הראשון, אומר האוהיים הקדוש. התנאי השני, שיתפלל שתקוים בקשתו מצד מידת הרחמים. התנאי השלישי, שיתפוס לו עיתות רצון. משל, עלות השחר זה עת רצון. תפילת מנחה של שבת זה עת רצון. כל תפילה בשבת, תדעו, זה עת רצון. זה ראיתי השבוע, המגלה העמוקות היה היורצייט שלו, אז המגלה העמוקות אומר שכל תפילות השבת זה עת רצון. אומר, איפה זה רמוז? אומר, השם שמע בקולי תהיינה עוזרך קשובות לכל תחנוני, שמע בקולי תהיינה ראשי תיבות שבת. אומר, התפילים של... או, אז נכוון, תמיד שואלים את הרמוז צפי את השאלה הזאת, רוצים לבקש בקשות פרטיות, אומר, תשים לב, בכל התפילות של שבת, קדשנו ממצוותיך, שים חלקנו בתורתך. כל מה שאתה רוצה לבקש כבר הכל כלול בתפילה. אלא מה היא שאדם יכוון בתפילה. אז זה התנאי השלישי, לבקש בעת רצון. בכל מיני עיתות רצון, כמו יבוש הודש, גם עת רצון. הגאון רבי ישעיה אשר זליג מרגליות, יש לו קולטוס שנקרא עת רצון. שם הוא הבא את כל העיתות רצון שיש. הרי זה אומר הרב, עוד ביאור, שהאדם יפרש את התפילה שלו. כמו שאומר הרב, את הסיפור שמבוא באסתר רבה, שאדם אחד הלך בדרך, ואז הוא ביקש, בורא עולם, תן לי חמור. טוב, עבר שם איזה ג'חה אחד, ערבי אחד, ובדיוק החמור שלו ירד איזה חמור קטן. אמר לו, הלו, הלו, בוא הנה, יהודי, תרים את החמור הזה, הוא עייף, תרים אותו. אומר, בורא עולם, התפללתי, תן לי חמור, כן, אבל למה לא אמרתי, תן לי חמור לרכוב עליו?
אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא דירה, תבקש מהקדוש ברוך הוא דירה בלי משכנתה. כן? הפי רבה מלאו. למה אנחנו לא מתפללים עם קצבאות? אז זה אומר החיים הקדוש, אומר, זה מה שכתוב. ואתהנן בלשון תחנונים, זה התנאי הראשון. אל השם, לא לפנות, אל תפנה לא למיכאל ולא לגבריאל. כמו שאומר הירושלמי, לא לפנות למלאכים. כמו שכן לא לפנות לבבות. פעם אחד בא לחפץ חיים ואמר לו, הרב, תפלל עליי שזה יהיה. אז אמר לו, אתה יודע מה הדבר דומה? שקבצן אחד בא לקבצן השני שיבקש מאיזה עשיר, שיבקש בשבילו, למה אתה לא הולך ישירות לצינור הראשי, לשיבר הראשי, כמו שאומרים, לבורא עולם ישירות? ודאי שאדם צריך להאמין, ויאמינו באשר ומשה עבדו. אבל יש אדם שאצלו הצדיק הוא האלוקים. מי שאומר ככה הוא כופר. אוי ואבוי. מתי הצדיק הוא האלוקים? זה לא במושגים שלנו. מי יש אלוקים? יש שליח של אלוקים שזה הצדיק. והאמינו בהשם, קודם כל צריך להאמין בהשם, אחרי זה במשה עבדו, אחרי זה בבבות. וגם שיש הרבה בבות נזיקין, כל מיני דברים שלפעמים עושים נזק יותר מתועלת. לכן אומר הרב, יבקש ממקור הרחמים אל השם, לא למיכאל ולא לגבריאל. אם לא אומרים לך לא לפנות למלאכים, אז מה אתה פונה לבבות? אומר, בעת ההיא זה עת רצון, לאמור שתפרש את התפילה שלך. תפרש את התפילה שלך. פעם שאלו את האדמו"ר רב חיים מצאנז, מה עושה רבנו לפני התפילה? אמר להם, לפני התפילה אני מתפלל, שבשעת התפילה אני אתפלל. אמר להם, איפה? אמרו לו, מאיפה המקור לדבריך? הוא אומר, למדתי במשה רבנו, ואתהנן אל השם. מה הוא אתהנן אל השם? בעת ההיא, לומר, שבעת התפילה, שיגיע הזמן, אני אתפלל כמו שהיא צריכה לראות תפילה. שאני אתפלל תפילה בכוונה, שהראש שלי לא יהיה במה שאשתי אמרה לי לקלוט בשוק. שהראש יהיה במקום, ואתהנן אל השם, בעת ההיא, בעת התפילה למור, שאני אפרש את התפילה למור. וזה מה שכתוב בגמרא בברכות למד, שהחסידים הראשונים היו שואלים שעה אחת לפני התפילה. הם לא ישבו והתבטלו שעה לפני התפילה, אלא הם חשבו איך אפשר להגיע למצב שאני אהיה כל כולי בתוך התפילה. לא שאני אתפלל ופתאום אני מוצא את עצמי בסוף התפילה, והסתובבתי בכל הגלובוס. זה אומר רב חיים מצאנז. אחרי זה אומר, ואתהנן אל השם, והיית היא למור, אז אמרנו, לאחר שכבשתי את ארץ סיחון ואוג, חשבתי שמה הותר הנדר. שואל האדמו"ר רבי יצחק אייזיק מקליב, למה דווקא אחרי מפלת סיחון ואוג, חשב משה שהוא יוכל להיכנס לארץ? אומר, דבר אפלה ופלה. אומר, חטאו של משה רבנו היה, שהוא היכה את הסלע ולא דיבר על הסלע. אבל כוונתו של משה רבנו הייתה לטובה, כמו שאומר המדרש. למה? הוא חשב, אם אני אדבר אל הסלע ויצאו מים, יהיה קטרוג גדול על עם ישראל. יאמרו, הנה, סלע דומם, שמע למשה רבנו. אתם עם ישראל מקבלים ממשה רבנו דברים ולא שומעים. לכן אמר משה רבנו, לא כדאי. לא כדאי לדבר, יהיה קטרוג על עם ישראל. יקרא את הסלע. אז יוצא, שמצד המחשבה משה רבנו היה, מחשבתו, טובה. אבל מצד המעשה בתכלס, בורא עולם אומר לך, תדבר על הסלע, אתה צריך לדבר. צריך הקדוש ברוך הוא, אין חשבונות. מה שהוא אומר צריך לעשות. אצל אוג היה להפך. כתוב בבראשית י' פסוק י' ג' ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. אומר רש"י בשם המדרש, זה עוד שפלט מדור המבול. עכשיו למה הוא קרא לאברהם אבינו? הוא רצה שאברהם יהרג והוא יישא את שרה. אז המעשה של אוג מה היה? מעשה טוב. אבל המחשבה היה גם במחשבה. לכן, שמשה רבנו ראה שעוג נחל מפלה גדולה, מה הוא ראה? שהזינן בתר המחשבה. וכמה שמחשבתו של עוג מלך הבשן, מה הייתה רעה? כדי שיבוא אברהם ויפול במלחמה, והוא יישא את שרה, אז אמרו, הולכים בתר המחשבה. אומר רבנו, משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אם הולכים בתר המחשבה, מה שאני הכרתי את הסלע, היה לי מחשבה טובה. לכן אומר רש"י, לאחר שכבשתי את ארץ סיחון והעוג, אז חשבתי שמה הותר הנדר, כי פה ראיתי שהזיין בתר המחשבה ולא בתר המעשה. כן, בסדר. הוא קיבל על זה אבל שכר. כתוב ב... לא ניכנס לזה עכשיו. ודאי שהאדם צריך שיהיה צדיק. לא אמרתי רבנו, גם לי יש צדיק. אבל כמה פעמים שבאתי לצדיקים, הם אמרו לי, הצדיקים, לקדוש ברוך הוא פנית כבר? לפעמים בגלל הצדיק אנחנו שוכחים שיש קדוש ברוך הוא בעולם. אתה יודע מה זה מזכיר לי עכשיו? הרב סופר סיפר לנו שפעם אחת
היה אישה אחת שאמרו לה, תדברי עם בורא עולם. אז היא אמרה, אין לה זמן לדבר עם בורא עולם. אני כמה, אני מתפללת שחרית, אחרי זה אני קורא חוק לישראל, אחרי זה אני קורא זוהר, אחרי זה אני קורא תהילים. אין לי זמן לדבר עם בורא עולם. פעמים אדם מדבר עם בורא עולם, והוא לא מרגיש את בורא עולם בכלל. אני אומר מוסר לעצמי, אז שלום, אני לא אומר לכם מוסר. ואני לא מזלזל בשום צדיק, אני קשור לצדיקים, ובוודאי צריך להיות קשור לצדיקים. אבל לפעמים אדם מאבד כבר את הפרופורציה. אתה מבין? מותר לומר, ודאי שמותר לומר. וגם אני אומר שלא היה ולא יהיה כמו הרב עובדיה. מה לך השם צבקות? נשמה שיורדת באלפי דורות. טוב, הלאה, נמשיך. מה זה קשור לעניין עכשיו אבל, בגלל הצדיקים? טוב. תימנים. הלאה. בפסוקים רבים, רבותיי, יש כלל שכתוב למור, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לומר לבני ישראל את הדברים. אבל כאן, בעניין שלנו, לכאורה מה כתוב? ויתחנן אל השם בעת ההיא למור. מה זה בעת ההיא למור? למור למישהו? אלא אומר הבן ישעיה ידוע שמשה רבנו התפלל לקדוש ברוך הוא, תקטו תפילות. אומר המגלה עמוקות ועוד ספרים, שאם משה רבנו היה מתפלל עוד תפילה אחת, תקטז תפילות, הוא היה נכנס לארץ ישראל. לכן הקדוש ברוך הוא בא ואמר למשה רבנו, אל תוסף ותדבר אליי עוד בדבר הזה. אז אומר, זה מה שכתוב, בעת חנן את השם, בעת ההיא למור, מה הכוונה למור? משה רבנו אומר הקדוש ברוך הוא, תן לי להגיד עוד פעם, למור, עוד פעם אחת. והקדוש ברוך הוא, מכאן רואים רבותיי, מכאן רואים מוסר גדול. זו גזרה של גזרה, מה, למה אומר האורחיים הקדוש בפרשה שעברה? אם משה רבנו היה נחרב בית המקדש, חס ושלום הקדוש ברוך הוא לא היה מחלה חמתו. זה מה שאומר, קווה אל השם, חזק ים יצרה וקווה אל השם. לפעמים אדם מתפלל, מתפלל, הוא אומר הוא לא נענה, הוא מפסיק להתפלל, אבל אתה לא יודע, יכול להיות שעוד תפילה אחת, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתך, הוא רוצה לשמוע אותך בעוד תפילה אחת. בספר ציצים מופרחים של רבי יעקב חיים בנו של הבן ישעיה מפרש באופן אחר מאבא שלו. אומר בגמרא במסכת תענית דף כ"ה עמוד ב', מסופר שהייתה עצירת גשמים. גזרו תענית על הציבור. לפני שהספיקו להתפלל על הגשם, כבר נענו וירדו גשמים. הציבור היו שמחים, היו אומרים, הנה, תראה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אמר להם שמואל הקטן, משל למה הדבר דומה? לעבד שמבקש פרס מרבו, ורבו שאינו אהבו אומר למשרתיו, תנו לו ולא ישמע את קולו. לא רוצה לשמוע אותו, תנו לו, תנו לו, לפני שהוא יבוא. יאללה, תנו לו מה שהוא רוצה. אומר, זה הבחינה. שם הרבי ישעיה מפרש שמתפללים במחשבה. יש, הקושיה שלך נכונה, הוא אומר שמתפללים במחשבה. אז אומר, גם כאן, כיוון שהקדוש ברוך הוא לא רוצה בתפילתם, נהיה נענה להם מיד. אומרת הגמרא, שוב פעם אחרת שהייתה עצירת גשמים, גזרו תענית, התפללו כל היום, וירדו להם גשמים מאחר שקיעת ההמה. אז אמרו, הנה הקדוש ברוך הוא חפץ בתפילה שלנו. המתין כל היום כולו, עד שנענה לנו והוריד לנו גשמים. אמר להם שמואל הקטן, משל למה הדבר דומה? לעבד שמבקש פרס מרבו, ורבו שאינו אהבו אומר למשרתיו, המתינו לו עד שיתמקמק ויצטער, ותנו לו את שאלתו. תמתינו לו שיהיה לו ככה, יתענה ואז, זה גם לא ראיה. השואלת הגמרא, אם אתה אומר שמיד זה לא טוב, וגם אחרי זמן זה לא טוב, אז מה הראיה שתפילה הראויה שמעידה על השבע של המתפללים שלה? אומרת הגמרא, אם הם ירדו לפני הטבע, אמרו משיב הרוח ונשב זיקה, נשבה הרוח, אמרו מוריד הגשם וירד גשם, זו הראיה שהקדוש ברוך הוא נענה לתפילתם. אומר רבי יעקב בספר ציצים ופרחים, זה הרמז, ויתחנן על השם, בעת ההיא למור. אומר, התחננתי שהקדוש ברוך הוא יאמר שהוא נענה מיד בעת ההיא, ואז אני ידע שבזכות התפילה אני נענה, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את תפילתי, אלא בגלל שבשעה שהתפללתי מיד הקדוש ברוך הוא ענה לי. לא לפני שהתפללתי, כי לפני שהתפללתי זה בחינת אני לא רוצה לראות פניו, ולא אחרי שהערכתי בתפילה, כי זה בבחינת תנו לו שיתמקמק, כמו שאומרת הגמרא. בהלקות שמעוני כתוב, ודאי, כמו שאמרנו, ודאי, יש כמות של תפילות, נכון? לכן אדם צריך להתפלל ולהתפלל, לא להתייאש מהתפילה. בהלקות שמעוני כתוב שמשה רבנו טען לקדוש ברוך הוא, כתוב בתורתך, ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי ועבדו לעולם. את אדוני זה את הקדוש ברוך הוא, את אשתי זו התורה, כמו שכתוב תורת ציוונן ומשה מורשה,
התקריר מורשע אלא מאורסה. ואת בניי זו כנסת ישראל. לא יצא חופשי, לא אמות, אומר משה רבנו. למה? במתים חופשי. כמה שנאמת אדם, נעשה חופשי מן המצוות. לכן אני רוצה, אומר משה רבנו, להיות עבד עברי ועבדו לעולם. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? ויאמר השם אליי, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. שואל המהר"ן דיסקין, איך הרי הטענה של משה רבנו היא חזקה, ולא מצליח שהקדוש ברוך הוא ישיב לו על הטענות שלו. אלא אומר המהר"ן דיסקין, כתוב בגמרא בקידושין כ"ב, שעבד עברי אינו נרצע עד שיאמר וישנה. מאיפה לומדים את זה? כתוב בפסוק, ואם אמור יאמר העבד. מה זה ואם אמור יאמר? לא מספיק שהוא אומר פעם אחת אהבתי את אשתי ואת אדוני, אלא צריך לומר פעמיים. בא הקדוש ברוך הוא וסתם למשה שלא יגיד פעמיים. מה הוא אמר לו? אל תוסף לדבר אליי עוד בדבר הזה. ומילא אם הוא לא כפל, אז כבר לא יכול להגיד דבר. אבל בקובץ הבהר, זה קובץ תורני ישן, כתוב שם ביאור נפלא, למה באמת משה רבנו לא יכל לקבל מדין העבד עברי? וישם אחד בחכמי פולין. אומר, כתוב ועבדו לעולם. מה זה ועבדו לעולם? עבד נרצע עובד לעולם? דורש את הגמרא, מה זה לעולם? לעולמו של יובל. עכשיו, משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא שיוסיף לו 50 שנה לימי האב, כמו שנות היובל. בא הקדוש ברוך הוא, מה אמר לו? רב לך. שנותיו של האדם זה 70 שנה. כמו שאומר דוד המלך, יאמר שנותינו בהם 70 שנה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא קורא הדורות מראש, ראה וידע שמשה רבנו יטען לו ככה, הוסיף לו כבר 50 שנה מלכתחילה. 70 ועוד 50, כמה זה? 120, כמה משה רבנו חי? 120 שנה אנוכי היום. אומר, זה מה שהקדוש ברוך הוא השיב לו. רב לך, לך, כמה זה גימטריה? 50. אתה כבר קיבלת על שנותיך שהם 70 עוד 50 שנה. אל תוסף דבר אליי עוד הדבר הזה. אתה כבר, אתה לא יכול להיות ועבדו לעולם. במדרש שאנחנו קוראים, בליל הושענא רבה, כתוב שם ככה. משה רבנו התפלל 5 תפילות. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אין אתה מכניס אותי לארץ ישראל, אני הני כחיות השדה, שנוכלות עשבים ושותות מים ורואות את העולם. כך תהיה נפשי כאחת מהן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך. אמר לפניו ריבונו של עולם, אם לאו, אני הני בעולם הזה, כאוף זה שהוא פורח בכל ארבע רוחות העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך. עד כאן דברי המדרש. שאל הרב שך עליו השלום, איך זה יכול להיות? הרי משה רבנו יודע שעכשיו, זהו, הגיע שעתו לסיים את החיים שלו כבן אנוש עלי אדמות. והוא יודע מה מצפה לו בעולם האמת. הרי משה רבנו היה בשמיים, זה לא כמונו. הוא ראה מה זה שמיים. הוא קיבל את התורה, הוא יודע מה זה החיים האמיתיים. מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? תשאיר אותי כמו בעל חי שמשוטט בשדות, תשאיר אותי כמו איזה עוף הפורח. וכי יש איזה משמעות לחיים של איזה, להבדיל, להבדיל, מיליון הבדלות. כלב וציפור מול שהייה בעולם שכולו טוב מול הקדוש ברוך הוא. מה פשר הבקשה הזו? שואל הרב שך. אומר הרב שך, כל בעל חי יש לו תפקיד שהוא מרבה כבוד שמיים בעולם. כל הנברא בשמי לכרודי ברטיב ירצרתי ואף עשיתיו. אומר הרמב״ם, אם אדם רוצה להגיע לאהבת השם, אז זה חלק שהוא מתבונן בפלאות הבריאה. הוא רואה ציפורים, הוא רואה כל מיני דברים יפים, הוא מתבונן מה הקדוש ברוך הוא ברא בעולמו. בא משה ורבנו ואומר, אני מעדיף לוותר על חיי העולם הבא, אבל שיתקדש שם שמיים על ידי, על ידי שאני אהיה איזה ציפור. שאדם יתבונן באיזה ציפור והוא יראה, תראה מה זה יצירה של הקדוש ברוך הוא. איזה פרופסור הכי גדול יכול לייצר איזה ציפור? יכול לייצר איזה עוף שהוא? יעשו את כל השיבוטים שבעולם הם לא יכולים. אומר הרב שך, זה היה הבקשה של משה רבנו, שהוא רצה שיתקדש שם שמיים על ידו. אחרי זה אומר הפסוק, העבר ענה ואראה את הארץ הטובה. שואל הרבי מקוצק, אם העבר ענה ואראה, מובן, העבר ענה ואראה, מובן שאם אני אעבור, אני אראה. אומר, המרגלים גם ראו, אבל מה הם ראו? את הרע. משה רבנו פירש את דבריו, העבר ענה ואראה את הארץ הטובה, גם אם הקדוש ברוך הוא תיתן לי את הזכות לראות את ארץ ישראל, שאני אראה את הדברים הטובים. לא את הדברים הרעים, הוא רואה בטוב ירושלים, כמו שאומר רבי שמעון. לא לראות את החסרונות ואת כל הדברים. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. רבותיי, אנחנו צריכים להתחזק במצווה הזו. מי שלא יש לו אבא ואמא, זה ניסיון גדול. מסופר בספר מעשה איש. תמיד הרב סופר מספר לנו את זה. שפעם
הרב רוזלשטיין היה מנהל תלמוד תורה, הגיע לתלמידים אצל ביקור אצל החזון איש. והיה שם איזה ילד אחד, יש ילדים שהם ככה, יש להם לא חוצפה, עזות דקדושה. קם איזה ילד אחד ואמר לחזון איש, רבנו החזון איש, איך זכית להיות החזון איש? אז מה אנחנו היינו אומרים? עמל התורה, החזון איש עמל על התורה, אתם יודעים, עד כלות הכוחות, עד שנופל על הרצפה, כמו שפעם אחת הוא לא שיער את הזמן, ואז הוא נפל על הרצפה. אמר לו החזון איש, לא. אתה יודע איך אני זכיתי לתורה? בזכות כיבוד אב ואם. אבל רבותיי, מה שאני רוצה להגיד, זה עניין שרב זלמן סורוצקין אומר וורט נפלא. אומר, במצווה הזו של כיבוד אב ואם, רואים שגם אומות העולם מחזיקים בה. לכן אומר בשו"ת בנימין זאב, למה אנחנו לא מברכים על כיבוד אב ואם? אז הרשב"א בתשובה י"ז אומר שיכול להיות שעכשיו תברך עכשיו כדי שלום את אותה מצווה על כיבוד אב ואם, תביא לאבא שלך את הכוס תה, אומר לא, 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 אני לא רוצה כוס תה, אני רוצה כוס קפה. אז יכול להיות שזה יהיה ברכה לבטלה. אז כל מצווה שתלויה באדם אחר, כמו בצדקה וכולי, לא מברכים עליה. אבל בתשובות בנימין זאב אומר דבר אחר. אומר איזה מצוות אנחנו מברכים עליהם, מה שאנחנו מופרשים מן האומות, אשר קידשנו במצוותיו. תוספות בקידושין דף ב' עמוד ב' אומר, מה זה הרי את מקודשת לי, הרי את מופרשת לי. במצווה שאנחנו מופרשים מן האומות, עליה אנחנו משבחים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. אומר בכיבוד אב ואם, ראינו באומות העולם הרבה שכיבוד, מודם הבנטינה, כמו שאומר רב שמעון בן גמליאל במדרש בראשית רבה, כל ימי הייתי משמש את אבא ולא שימשתי אותו אחד ממאה ששימש עשיו את אביו. עשיו בשעה שהיה משמש את אביו לא היה משמשו אלא בבגדי מלכות. היה לו בגדים ככה מפוארים. וכן שאלו את רבי אליעזר אחרי כיבוד אב ואם, הביאו למעשה את דמה בנתינה. שואל רב זלמן סורוצקין, מאיפה זה בא הדבר הזה? מאיפה בא לגויים? מה הם כאלה? הם כאלה מהמרים, מה העניין בזה? זה קצת כדי להמעיט מהכיבוד אב ואם של הגויים, שלא יהיה קטגוריה על עם ישראל, אומר רב זלמן סורוצקין, אומר כך. כתוב בגמרא בנידה, שלושה שותפים באדם. הקדוש ברוך הוא, אבי ואימו. הקדוש ברוך הוא נותן בו את הנשמה, אבא נותן לובן, עודם, כל אחד נותן את מה שהוא נותן, לא משנה עכשיו. אומר, אצל הגוי, הוא רחוק מהשותף השלישי. הוא לא מכיר את בורא עולם. ממילא הוא שם לב יותר למי? לשני השותפים, לאבא והאימא. אבל אנחנו, למה אנחנו קצת, אומר הסנגוריה, אומר רב זלמן סורוצקין, למה אנחנו קצת, איך אומרים, במצווה הזו רפויה בידינו? כי אנחנו יודעים שיש לנו עוד שותף. אבל עד רבה, רק בגלל זה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם הוא מכבד את הוריו, אני דר ביניהם. לכן כמה שיותר אדם שאבי ואמו חיים צריך להיזהר במצווה הזו. ויהי רצון שיתקיים בנו הפסוק, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. המדרש כותב שבכל שנה ושנה, זה לא רק באותו הזמן, לא כתוב נחמו עמו עמי אמר אלוקיכם, אלא יאמר אלוקיכם. ינחמנו הקדוש ברוך הוא בקרוב, ונזכה לבניין, בניין בית מקדשנו ותפארתנו, אמן ואמן. בכבוד כבוד הרב. איזה נופש, נופש פה, נוסע היום.